היה איזה אדם שהלך ערב חג הפסח לשוק לקנות מוצרים. קנה ירקות, קנה דגים, קנה בשר, קנה וקנה וקנה. הלך ליריד ומילא שקים ככה כמו שצריך, ובא לתחנה של העגלות. בימינו זה מוניות, בזמנם היה עגלות. ועומד שם בתחנה של העגלות ורואה אין עגלות. מה התברר? כל העגלות תפוסות. ערב פסח, כל העגלות תפוסות. כל אחד תפס עגלה ופינה את הסחורה שלו בעגלות, וכל העגלות תפוסות. הוא מחכה ומחכה ומחכה, והשמש קודחת על ראשו, עולה לו לחץ דם מסכן, והוא לא יודע מה לעשות, שחור בעיניים. צהרי היום, ערב פסח, ועכשיו עם כל הקניות והסחיבות בידיים, מה הוא עושה? אין עגלות. פתאום הוא פוגש חבר שלו. אמר לו, הלאה, ידידי, מה אתה עושה פה בשמש, כולך מזיע, נוטף מים? אמר לו, מה אני אעשה? כפרת עוונות, אני מחכה פה, שעה אני מחכה פה, עם כל הסלים, הדגים שלי כבר הפשירו לי, הבשר הפשיר, יסריח בחום הזה, אין עגלות, אתה רואה מה זה, איך אני אלך הביתה עם כל המטען הזה? אמר לו, יש לי רעיון בשבילך, יש לך חבר, הוא גר פה, מכיר את החבר המשותף שלנו? אה, נכון, נכון, ודאי, מה, הוא גר פה? כן, הוא גר פה, הנה הבית שלו, יש לו חמור ועגלה, פרטי שלו. גש אליו, הוא יעשה לך ג'סטה, יבוא עם החמור והעגלה שלו, ויקח לך את הסחורה הביתה. מה, תשמע, זה רעיון טוב, אבל איך אני אקח את הסלים שלי עד הבית שלו? אני חבר שלך, שומר לך על הדברים, לך אליו, ותביא אותו לפה עם החמור והעגלה, ותיקח אותם הביתה. תודה רבה, ידידי, ההצעה שלך מדהימה, זה מה שאני עושה עכשיו. הלך לבית של החבר, דופק על הדלת, החבר פותח, ברוך הבא, שלום עליכם, מה אתה עושה כאן? אומר לו, כבודו, אני הייתי פה באזור, אמרו לי שאתה גר פה, אז אני יכול להיכנס, ודאי, שב, שב. ואז מיד פתח שולחן, נגיש לו תיקובת, בוא תאכל, בוא תשתה. עכשיו לא נעים לו להגיד, שמע, תביא את החמור והעגלה שלך. אמר, אני ארמוז לו, שיבין לבד, ויתרום, יתנדב. אומר לו, תשמע, אל תשמע עובר עליי. באתי לשוק. קניתי סחורה, ירקות, פירות, בשר, דגים, ערב פסח. אשתי מחכה בבית לבשל את האוכל לפסח. ואני מחכה בתחנה של העגלות והסוסים. ואין עגלות ואין סוסים, כולם תפוסים. ואני כבר מעל שעה ומשהו, בשמש הזאת, יוקדת על ראשי, ואני לא יודע מה לעשות. מה אתה אומר? אומר לו, תגיד לי, ניסית בתחנה השנייה? יש עוד תחנה בפינה של השוק. גם שם יש עגלות וסוסים. אמרו, ניסיתי, הלכתי, נכון, לפינה השנייה, רחוב ההוא והוא, אמרו, כן, הייתי שם, גם שם אין עגלות. אמרו, וניסית בתחנה השלישית? אמרו, גם בתחנה השלישית הלכתי, ניסיתי. אמרו, אז ניסית בכל התחנות, ניסיתי בכל התחנות. באמת בעיה, בעיה רצילית. ההוא רואה שהוא לא מבין עניין, לא רוצה להבין עניין. אמרו, תשמע, מחילה, שמעתי שיש לך עגלה וחמור. קנית לא מזמן. יש אולי אפשרות שכבודו יביא לי את החמור והעגלה, ניקח את הדברים הביתה ותעשה מצווה, לאות על הידידות שלנו. אומר לו, בשמחה, מאמה, אם היה לי חמור והעגלה, אני הייתי שותק, הייתי מציע לך לחפש מקומות אחרים, בוודאי שהייתי מביא לך את החמור והעגלה, שיקח את הסחורה. פשוט אני מצטער, מכרתי אותם. אין לי חמור, אין לי עגלה, קניתי ומכרתי. כן? פתאום, שומעים נעירות של חמור בחצר. אני לא, מה אתה אומר לי שמחרת? הנה החמור נוער. אמר לו, מה, אתה מאמין לי או אתה מאמין לחמור? אני מצטער מאוד, אמר לו, אני מאמין לחמור. לפעמים החמור נאמן ומפליל אותך. החמור מפליל אותך. האדם, המוסר החזק ביותר, שמתברר לו בעליל, שההנהגה שלו סותרת את המעשים שלו ואת התירוצים שהוא רוצה לתרץ. וזאת התוכחה הקשה ביותר שיכולה להיות.